אני נטה בטטה, והיום אני הולכת להראות לכם איך להכין אוכל רחוב טיואני או סיני ולא קוריאני. זה נקרא פנקייק בצל ירוק או לחם בצל ירוק, ואני לא יודעת איך לבטא את זה בסינית, אז אני אבקש מגוגל טרנסלייט שתעשה את זה בשבילכם. צום צ'ימפי. זה בעצם לחם שטוח עם מלא מלא שכבות, קצת כמו מלאווח, לא קריספי כמו מלאווח, אבל עדיין נורא נורא טעים, ויש בו בצל ירוק, מלא בצל ירוק. זה משהו שאני אכלתי בטיואן. אם צפיתם בסרטון שלי משוק הלילה רוהה, אז ראיתם אותנו אוכלות את זה ממש בהתחלה. זה פשוט טעים וכיפי, ואפשר לטחון אותם בלי הפסקה עד שרוצים להקיא. וזהו, אז אני אראה לכם איך להכין אותם. ולפני שנעבור למתכון, קודם כל תעשו לי סאבסקרייב, תירשמו לערוץ, ותעקבו אחריי ברשתות החברתיות, פייסבוק, טוויטר ואינסטגרם. וזהו, אפשר להתחיל. אז כדי להכין פנקייק בצל ירוק, לחם בצל ירוק, אתם צריכים קודם כל בצק מאוד מאוד פשוט של קמח ומים בלבד וטיפולת מלח, ואתם צריכים קערה של בצל ירוק קצוץ. ודבר אחרון, אתם צריכים סוג של דבק. זה לא באמת דבק, אבל זה יהיה בעצם מה שייצור את השכבות שלנו, שזה מבוסס על קמח ושמן וקצת תבלינים. אפשר להתחיל קודם כל עם הבצק. בקערה שימו חצי קילו קמח לבן, חצי כפית מלח, ערבבו את הקמח עם המלח והוסיפו 300 מיל או כוס וחצי של מים רותחים מהקומקום. את המים תוסיפו בהדרגה תוך כדי ערבוב בזהירות עם מזלג, כף או צ'ופסטיק. אחרי שערבבנו את כל המים וזה נראה גושים קטנים של בצק, אפשר להתחיל ללוש ביד בזהירות, לראות שזה לא חם מדי. לושים את הבצק עד שיש לו מרקם יחסית חלק. כסו בניילון נצמד ותנו לו לנוח כ-10 דקות. אחרי 10 דקות לושו שוב, הפעם לפחות 5 דקות עד שהוא נהיה ממש אלסטי, חלק. מרחו אותו קצת בשמן, תעשו בניילון נצמד ותניחו אותו בצד לחצי שעה, אפילו שעה. אז בזמן שהבצק שלנו נח, אנחנו עכשיו נתחיל לקצוץ כמות אדירה של בצל ירוק. תכינו את הטישו כי זה יגרום לכם לדמוע. אתם רוצים להשתמש בערך ב-200 גרם בצל ירוק, כמה שיותר יותר טוב. תקצצו כמות, מקסימום יישאר לכם אקסטרה, ותשאירו את זה במקרר לסלט או משהו, כי אנחנו רוצים להעמיס את הבצל ללחם, זה נורא נורא טעים שמרגישים את זה בכל ביס. ואת הבצל ירוק אתם פשוט רוצים לקצוץ כמה שיותר דק. קודם כל תנקו את הבצל הירוק, תשאירו רק את החלקים הירוקים והיפים. אחרי שניקיתם את הבצל, תורידו ממנו את החלקים הלבנים, כי אנחנו צריכים רק את החלק הירוק לפנקייק הזה. אנחנו לא צריכים את זה. אבל לא לזרוק את זה לפח. זה טעים מאוד, אפשר להשתמש בזה בתיקונים, במילוי של מנדו, במלא דברים, סלטים. לא לזרוק את זה. אחרי שקצת
הפצצתם את הבצל ירוק שלכם, תניחו אותו בצד, תנסו לקצוץ כמה שיותר קטן. אם זה לא הכי קטן שיש, אבל אני די מרוצה ממה שיש לי פה. זהו, אני אוכל לשים את זה בצד ולהמשיך לשלב הבא. אז חוץ מבצל ירוק וקמח, אנחנו צריכים משהו שייצור את השכבות, ואת זה אנחנו נעשה בעזרת שמן וקמח. בסיר קטן שימו שליש כוס שמן, אני משתמשת בחצי שמן זית וחצי שמן קנולה. מחממו את השמן על הגז. ובזמן שהשמן מתחמם, אני הולכת לשים בקערה הזאת חצי כוס קמח, חצי כפית מלח, חצי כפית פלפל שחור, אבקת שום, יש פה בערך רבע כפית, ורבע כפית פלפל לבן. ולזה אנחנו מוסיפים את השמן שרתח. בזהירות. כבר יש לזה את הריח של טייוואן. זה בגלל הפלפל הלבן. טוב, אז אחרי שהבצק שלנו נח בערך שעה, ואחרי שכל הרכיבים האחרים שלנו מוכנים, זה הזמן להתחיל ליצור את הפנקקים עצמם. קודם כל תחלקו את הבצק שלכם ל8 חתיכות שוות. תלושו קצת כל חתיכה ותגדררו אותה לכדור כדי שיהיה לכם עיגול מושלם לעבוד איתו. ותניחו בצד ל-10 דקות לנוח. מכוסה בניילון נצמד כמובן. עכשיו קחו כל חתיכה, וקודם כל תשטחו אותה קצת עם הידיים, ותתחילו לרדד עובי של משהו כמו 2 מילימטר, 3 מילימטר. ועכשיו קחו כף נדיבה מהשמן והקמח שלנו ותמרחו את זה ככה עם הידיים על כל שטח הבצק. וקחו חופן של הבצל ירוק, תפזרו מעל. ומתחילים לגלגל, מגלגלים את זה כמה שיותר הדוק. תמתחו את זה טיפולת משתי הצדדים. תחבטו את זה קצת על השיש כדי להוציא טיפונת אוויר אם יש, תוסיפו טיפונת מהשמן ותגלגלו את זה לצורת שבלול. תניחו בצד עד שתסיימו עם כל החתיכות בצק. בזמן הזה בינתיים הבצק נח והגלוטן שלו משתחרר בחזרה. עכשיו זה הזמן לחמם מחבת כבדה על הגז. אנחנו רוצים להשתמש בגז הכי גדול, אבל אש קטנה. ועכשיו קחו את השבלול הראשון שיצרתם ותקמחו אותו כדי שיהיה לכם נוח לרדד.
ותרדדו אותו לעיגול, משהו כמו חצי סנטימטר, אפילו אם טיפולת פחות, מעולה. אם קצת בצל בורח, זה לא נורא, הבצל שלנו יברח ועדיין יהיה לנו מספיק בתוך הפנקייק. אחרי שרידדתם, שימו אותו על המחבת, בלי שמן, בלי כלום. אתם מתגנים את הלחם למשך 2 דקות על אש נמוכה. אחרי 2 דקות תהפכו את הפנקייק ותנו לו עוד 1.5 דקות על אש נמוכה כשהוא מכוסה. חשוב לחסות אותו כדי שהוא יתבשל עד הסוף. אחרי 1.5 דקות תרימו את המכסה, תגביהו חזרה את האש לגבוה ותנו לו עוד 0.5 דקות על אש גבוהה. תהפכו את הפנקייק, תברישו את החלק העליון בשמן. ואחרי 0.5 דקות תהפכו אותו שוב ותפרישו גם את החלק השני בשמן. בשלב הזה הפנקייק שלנו כבר מוכן, אבל אנחנו רוצים לתת לו ככה את הפלייקיות, אז אנחנו לוקחים אותו מהמחבת וחובטים אותו חזרה למחבת כמה שיותר חזק, משהו כמו 3-4 פעמים, אפילו יותר. וזהו, זה מוכן. אני אוהבת לשים אותו על רשת כדי שלא יהיה לחוץ שתצטבר ואז זה יהרס לי כל הקריספיות שלו. אני אתן למחבת קצת להתקרר 1 דקה, בזמן הזה אני מרדדת לי פנקייק נוסף ואז אני מתגנת אותו באותה הדרך עד שאני מסיימת עם כולם. והרי לכם, הפנקייקים שלנו הם יפהפים ויש להם ריח מדהים של בצל ירוק, זה מאוד מאוד קריספי. גם אחרי שזה מתקרר זה נשאר קריספי, זה מה שמדהים. אז אני אתאם עכשיו ואני אגיד לכם איך יצא. תראו כמה שכבות, זה כזה כיפי. So flaky. זה מושלם. טעים, כיפי. מלוח כזה טעים, אבל אפשר לשים עוד מלח. אבל אני אוהבת את זה ככה. זה פשוט מושלם, והקריספיות. מדהים. אני לא יכולה להפסיק לאכול את זה. אפילו שזה היה נראה שיש מלא בצל ירוק בהתחלה, תראו איך זה די מושלם, זה התפזר בצורה מדהימה. וזה לא משתלט, זה בול, בול בכמות. טוב חברים, אז תודה רבה שצפיתם בעוד מתכון שלי. אני ממש מקווה שתנסו את זה בבית, ואם ניסיתם, צלמו תמונה ושלחו לי לאינסטגרם, אני אוהבת לראות את התמונות שאתם שולחים לי כל הזמן. אז זה הכל, נראה אתכם הפעם הבאה, לא לשכוח לעשות לי סאבסקרייב ולייק ולהגיב, וזהו, ביי!